אנחנו היום אנשים שמבינים כל אחד, ומה קרה, מותר לו להיות כזה. מה אני אספר לכם, שבשהייתי היה לי שיעורים בקריית אונו, קם אחד אומר לי, הרב אני יכול להגיד משהו? אמרתי לו לדבר. הוא אומר לי, הרב, רב אחד רצה לבוא לדבר אצלנו בבית ספר בקריית אונו, לא זוכר את השם של הבית ספר, חבל שאני לא זוכר, בית ספר חילוני ולא ירשו לו להיכנס. אומר לי, אחרי שבועיים הגיע איזה מישהו לדבר על פתיחות. הוא נכנס אלינו לכיתה והוא אמר, חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם, אתם צריכים להיות פתוחים ורגועים ואין בעיה, גם אם מישהו יש לו עניין עם גברים זה בסדר, אל תתביישו, הכל בסדר, זה טבעי לחלוטין. מדבר, מדבר, מדבר. אומר, הסתכלתי עליו ורציתי להשתגע. רציתי להשתגע, אז אומר, הרמתי את היד, אומר לי, כן. אמרתי לו, תגיד לי! אומר לי, אני הייתי יחידי עם כיפה, כי הוא בא לשיעורים, מתחזק. בתוך בית ספר חילוני. תגיד לי! ואם הוא ילך עם כלב? גם תגיד ככה? הוא אומר לו, ודאי. שמעתם מטומטם? זה נקרא אדם נאור. אדם עם פתיחות, אתם מבינים? אתה יכול להיות עם כלב, אתה יכול להיות עם כבש, אתה יכול להיות עם חמור. יש אישה אחת התחתנה עם דולפין לי כזה כמה שנים. אתה יכול להתחתן עם נחש, מה זה משנה? כל בסדר אח שלי. אתה דופק בדלת, כאן גרים, מוישה ונחשה בכפיפה אחת. המפגרים ביחד. זה האנשים החכמים של הרחוב שלכם, אתם מבינים? של הרחוב שלנו. אלה נאורים, יכול להיות פרופסור ואדם... בואי נראה מה הקשר בין המוח שלך והאידיעות שלך לבין המציאות שלך. החוכמה שלו משאירה אותו מטומטם. הוא יכול להיות חכם גדול, אתה רואה את ההתנהגות שלו, אתה אומר, בואי נראה, זה לא יכול להיות שזה הוא. אבל כשאתה רואה את חכמי ישראל, אתה רואה איך התורה מקבלת צורה, אתה רואה את הענווה, אתה רואה את הדרך ארץ, אתה רואה את הצניעות. בואי נראה, אתה רואה, בואי נראה, זה לא חוכמה סתם. זה לא כמו סתם חוכמה, זה חוכמה שהיא הופכת להיות חלק מהאדם. אין חוכמה כחוכמת התורה שהיא הופכת להפוך את האדם להיות מישהו אחר. הייתם פעם אחד שלומד הנדסה, הוא לומד על משולש, הוא עושה ככה? ועל עיגול, אז הוא נהיה עיגול? לא, אין שום קשר בין החוכמה לבין אליך. אין חוכמה. לא. אבל תורה שאתה לומד, התורה מחייבת אותך להיות אחר. אתה קם מספר. אני אומר לכם, רבותיי, אני יושב לומד, אני קם מספר, אני מרגיש אחר. אני לא לומד מספיק, אני מרגיש כאן. ריק. והבור כן בו, מים נחשים והקרבים יש בו. כל אחד מאיתנו ילמד, וילמד וילמד, וימלא את מוחו בתורה, וישתדל להתרחק מן הכיעור ומן הדומה לו. כל הזבל של העולם הזה, כל האינטרנט, כל התינופת הזאת, רבותיי, ידעו לכם, נכנס רע, יוצא טוב, נכנס טוב, יוצא רע, תכניס את זה לראש שלך טוב. הרע מוציא את הטוב החוצה, מעיף אותו, והטוב מעיף את הרע. כולנו יחד נתחזק בלימוד התורה.